שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד יועץ ראש הממשלה לענייני ערבים לשעבר אורי בורובסקי יהיה איתנו, חבר הכנסת הנכנס אריאל קלנר מהליכוד, קרוליין גליק על ההכרזה הצפויה של טראמפ בנושא הריבונות, וגם על הקורונה. מעל 500 איש נדבקו בקורונה ב-24 השעות האחרונות. פרופסור אלון הרשקו יהיה איתנו בהמשך. נדבר גם על אחת ההשלכות הקשות של הקורונה, מוסדות תרבות, ובעיקר מוסדות תרבות יהודית שנסגרים. שחקנים שעסקו שנים בתיאטרון עושים הסבה לשליחויות, למנעולנות. חגי לובר שהקים את תיאטרון אספקלריה יהיה איתנו בהמשך. נדבר גם על הרבי מלובביץ', היום ג' בתמוז, 26 שנים להסתלקותו. יש לנו עוד כמה עניינים, אבל אנחנו פותחים עם האורחים שלנו כאן באולפן. אורי בורובסקי, יועץ ראש הממשלה לשעבר לענייני ערבים, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. ושלום לאריאל קלנר, חבר כנסת לשעבר ולשעתיד, נכון? שלום, שר. אתה בעצם מחכה לזה שייכנס החוק הנורווגי, הוא כבר נכנס, אבל לזה שמישהו יתפטר. שימומש. שימומש. או שאחד המציגה... בוא נגיד על זה רגע איזה מילה, שאנחנו נבין איפה זה עומד. אתה בעצם צריך שגלעד ארדן יתפטר, או ציפי חוטובלי תתפטר, ואז אתה נכנס לכנסת. בדיוק, כשאחד מהם יעזוב לתפקידו כשגריר, או שגרירה, אז אני אכנס לכנסת, או אם ימומש החוק הנורווגי בליכוד. בוא נעשה היכרות למי שלא מכיר, בן כמה? עוד מעט בן 40. כן, אני מניחה ששואלים אותך הרבה בגלל שאתה נראה צעיר מגילך. כן. אז עוד מעט 40, גר בחיפה. גר בחיפה, מהנדס תעשייה וניהול במקצועי, אז עסקתי בזה עד לפני שנה כשנכנסתי לכנסת. יש לי גם תואר שני מנהל עסקים. עסקתי בפעילות ציבורית חינוכית בעמותה שהקמתי בשם חזון לאומי, מרכז למנהיגות ציונית, בחיפה, תל אביב, ירושלים. פעיל ציבורית, פעיל פוליטית. ועכשיו מתחמם שוב על הקווים. ומתחמם. וגם אורי בורובסקי עוד מעט בן 40. אוטוטו. פלוס מעם. פלוס שוטף פלוס. יפה. אז אנחנו... תחום המדינה זה הגיל שלי, נולדנו ביחד. אה, יפה. באותו שבוע. אבל אתה נהיה צעיר, והמדינה הולכת ומזדקנת. טוב, אז עכשיו אנחנו רוצים לדבר בין השאר על תוכנית המאה, כפי שהיא מובאת אלינו מהליכוד. והדבר הזה מעורר הרבה מאוד שאלות, גם של נאמנות, גם של ערבי ארץ ישראל וגם של הפלסטינים. אז אני רוצה ברשותך לפתוח עם הרשות הפלסטינית, שכבר בשוליים אנחנו שומעים איומים באלימות, חמאס כמובן שמאיימים באלימות. איך אתה רואה את זה כמי שהיה גם המון שנים במנהל האזרחי? אתה חושב שבאמת הם ככה יפתחו במסע אלים? אני חייב להקדים ולומר שכל הנושא הזה של הרשות הפלסטינית הוא ממש בליבי ובדמי, כיוון שאני, מה שנקרא בדידי אבו עובדה, באותה תקופה שהיא הגיעה לפה, אני שירתתי במינהל האזרחי. ומדינת ישראל במו ידיה הביאה לכאן את הרשות הפלסטינית. ובקצרה אני אספר מה היה. אנחנו רצינו לעזוב את המינהל האזרחי מדינת ישראל, שהתושבים ישלטו בעצמם וכו' וכו', והיו שתי הצעות. אחת ההצעות שאני השתתפתי בה והייתי גם בעדה, זה מעכשיו כשאנחנו עוזבים, מקיימים אוטונומיה מוניציפלית. זה אומר שכל עיר בגדה, ביוש, מסדרת לבחירות. בוחרים את ראש העיר ותושבים כמו בכל עיר ועיר. בעצם, במידה רבה... זה מה שמתקיים בפועל, למרות שיש עכשיו את הרשות. אבל במידה רבה, אנשים בחברון, ביריחו, לא פונים לרשות הפלסטינית כשהם צריכים משהו. בואי נגיד את זה אפילו יותר קל ויותר אמיתי. פשוט לא אוהבים את הרשות, אני אומר זה בלשון עדינה. ואם הרשות לא הייתה פה, הראשונים שהיו אומרים לנו תודה, זה דווקא הפלסטינים. כי מבחינתם, אנחנו אלה שהבאנו אותם, לקחנו תקופה, שאני זוכר, אני שירתתי במינהל אזרחי 18 שנה, שנסעתי כל יום מירושלים לכיוון רמאללה בית אל. צורה של חיים משותפים יוצאים מן הכלל. וכשהייתה השאלה הזאת, אז כמו שאמרתי, הייתה, אם אנחנו עוזבים, עושים אוטונומיה מוניציפלית, עושים בחירות,
הדבר היחיד שאנחנו נשארים אחראים עליו זה הנושא הביטחון. בזה הדבר היחיד שאנחנו מטפלים. וכמובן שהשאלה הייתה, למה לא לעשות דבר כזה? אם עד עכשיו חיינו ביחד, למה לא להמשיך את זה? ואז באה הצעתו של, אם אני לא טועה, זה היה שמעון פרס. לא, הרשות הפלסטינית זה הכי טוב. כן. וזה מה שהתקבל בסופו של דבר. ובכן, במו ידינו הקמנו את הרשות הפלסטינית. ממש, ממש כך. השלב הבא, שבאופן מפתיע או לא מפתיע, מגיע על ידי ראש ממשלה ימני, זאת בעצם התחלה של הקמת מדינה פלסטינית. אולי במו ידינו אנחנו עלולים לעשות את זה. אבל אני רוצה דוגמה קטנה רק לתת. Mm-hmm. מה היה כבר היחס של הפלסטיני בעצמם, mm-hmm. כשאנחנו הבאנו את הרשות הפלסטינית, mm-hmm. אני זה סיפרתי כמה פעמים, שבוע אחרי שיאסר ערפאת היה פה, קוראים לו, את יודעת, קוראים לו אבו עמר, mm-hmm. כשהוא היה פה, נכנס אליי למשרד אחד מנכבדי ועשירי רמלה, פעם ראשונה בלי לדפוק בדלת בכלל, וצועק לי, יא אוריס, שו שר מעקום, מה קרה לכם? ג'נטום, השתגעתם, לקחתם 18 שנה של חיים משותפים בינינו, וב-18 שעות, וסליחה אם אני אתבטא מה שהוא יתבטא, הבאתם את הכלב הזה, ו-18 שנה, ב-18 שעות הרסתם את הכל. ותזכור מה שאני אבו חסן אומר לך, שהכלב הזה יהרוס לכם ולנו את החיים בעתיד. זה אני זוכר כאילו היה אתמול. ומה לעשות? נבואתו התגשמה. אז אנחנו כבר למודי ניסיון מר מול הפלסטינים, מול זה שהם יודעים להגיד דבר אחד ולעשות דבר אחר. הנה אותו אבו חסן הסביר לך את זה ברגע. מה אתה חושב עכשיו על ההצעה שיש בתוכה שני מרכיבים? אחד, באמת החלת ריבונות, ושתיים, להגיד כן למדינה פלסטינית. בתור התחלה, אחר כך נראה אם הם יעמדו בתנאים וכולי, אבל בתור התחלה להגיד כן. נתחיל עם השנייה דווקא. אין מדינה פלסטינית נקודה. בלי כל קשר. בלי כל קשר לריבונות. כי צריך לזכור דבר אחד, ואני אחריף קצת את העניין, כי אני מדבר מתוך ידיעה. הרשות הפלסטינית, ואני תמיד אדגיש את המילה הרשות, כי אני לא עושה הכללה של כל הפלסטינים. הרשות הפלסטינית, מאז ומעולם, הייתה לה מטרה לגמור או לחסל את מדינת ישראל. מאז ומעולם, זה בראש. לא השתנה. לא השתנה כלום. והמחשבות שלנו שאנחנו באיזשהו תהליך שלום, זה חלומות באספמיה. בדיוק כך, בדיוק כך. והתושבים, ממש הפלסטינים, מתנגדים לעניין הזה. עכשיו, אנחנו לצערי הרב לא רוצים להכיל את זה. ואנחנו לא רוצים להבין את זה ולא רוצים להאמין בזה. וככה גם אנחנו נוהגים. ובצערנו הרב, בפועל מה שקורה זה, שאבו מאזן, אבו מאזן היורש של ערפאת, הוא זה שיקבל את העניינים לידיים. מבחינתי היום יש מדינה פלסטינית. מה שקורה היום יש מדינה פלסטינית, יש נשיא פלסטין, יש רשות פלסטינית, יש הכל. יש משרדי ממשלה. יש הכל, בדיוק. אוקיי, אז אולי דווקא לשיטתך כבר יש מדינה פלסטינית. בוא פשוט נעגן את זה. חשוב מאוד שהשותפים שלנו בצד השני יהיו כאלה, שבאמת, באמת, באמת רוצים לפתוח דף חדש ומה שהיה לא יהיה יותר בחיים יחד. ולכן זה לא יהיה עם אבו מאזן. ולכן, לדעתי, לא יהיה. ולא רק אבו מאזן, גם הצוות שלו. אותו דבר. אתה חושב שהתוכנית שאז היית שותף להקמת אוטונומיות מוניציפליות עדיין יכולה להתקיים, מה שהיום מאוד מקדם דוקטור מרדכי קידר? קשה, אבל חייבים. זאת אומרת, הרבה יותר קשה ממה שהיה פעם, לא היינו עושים את זה. אבל ניתן, או אין לנו את הפריבילגיה אפילו להחליט שאנחנו לא עושים את זה. טוב, אז אריאל יש... כמובן, עוד מילה, כמובן, בשיתוף פעולה עם הפלסטינים. זאת אומרת, לא עם הרשות. אבל אפשר למצוא... איך השטח יכול לשתף פעולה? הם רק התבטאו שהם קצת בעד התוכנית, הם כבר מצאו את עצמם בכלא. נכון, אם אנחנו נדאג לכך שהם יכולים לדבר, ואנחנו יכולים לדאוג לכך, זה יכול לבוא בחשבון. אוקיי, אז אני רוצה להוסיף למה שאורי בורובסקי אומר, את מה שמזהירים בימין שנמצא באופוזיציה. האיחוד הלאומי הוציא היום סרטון שמזהיר מפני מדינה פלסטינית. בוא נראה, ואז תתייחס לכל הדברים ביחד. הנה. אזרחי ישראל. פעם אחת בהיסטוריה יש הזדמנות כזאת. יזמתי את התוכנית משום שהגעתי למסקנה שהמעשה הזה הוא חיוני לישראל.
אסור להחמיץ אותה. האמינו לי. יש לנו היום בבית הלבן את הידיד הגדול ביותר שהיה לישראל אי פעם. אנו עולים על דרך חדשה, שיש בה גם סיכונים לא מעטים. אני מלא תקווה שאנחנו עומדים בפני רגע היסטורי בתולדות מדינתנו. אני אעשה הכל להבטיח את עתיד ישראל. עוד שנייה לפני שאתה עונה, מעניין אותי מה אתה חושב על זה כמי שייעץ דווקא לאריאל שרון. טוב, מבחינתי זה דבר אחד, אבל מה שלי זכור מאריאל שרון, שמאוד חיבבתי אותו ומאוד חיבדתי אותו, זה דווקא הקטע של גוש קטיף. שמבחינתי זה לא רק שזה היו שתי התנתקויות, התנתקות מגוש קטיף, התנתקות שלי ממנו. עד כדי כך זה היה. ולכן מאותו רגע שהוא החליט לעשות את זה, ואני גם אגב ביררתי איתו ישירות, פנים מול פנים, למה הוא הולך לעשות את זה, את ההתנתקות, לא קיבלתי תשובה, וכל העסק עמד עשי על קרי תרנגולת. ואתה מזדהה עם הסרטון הזה שאומר, תעצרו רגע, אנחנו עלולים בטעות שבחרנו באיש שנדמה לנו שהוא איש ימין, ויכול להיות שבסוף... אני אולי לא כל כך שמעתי את זה פה, אבל בואי רק תגדיל מה הוא... הם בעצם משווים בין ההליכה העיוורת אחרי שרון, שבסוף התגלה כאיש שעשה את הצעדים הכי קשים מבחינת אנשי הימין, ואולי הפעם אנחנו שוב נלך אחרי נתניהו, ונמצא את עצמנו עם מדינה פלסטינית. אם מדינה, לפחות מה שאני יודע, שנתניהו אמר יותר מפעם אחת, שלא תקום מדינה פלסטינית. אני זוכר איזשהו ישיבת ועד של חברי מרכז פעם, שהוא אמר במפורש את המשפט הבא, ואני מצטט, לעולם לא תקום מדינה פלסטינית. מדינה פלסטינית פירושה אין מדינת ישראל, ומדינת ישראל פירושה אין מדינה פלסטינית. ואני בעניין הזה סומך עליו, שמדינת פלסטינית כשהוא כאן לא תקום. אוקיי, אז עכשיו תודה לך, אריאל. אני מניחה שאתה מסכים כמעט עם כל מה שאומר אורי, ובכל זאת דווקא המפלגה שלך מביאה לנו תוכנית מאוד מדהיגה. תראה, אני חושב שאנחנו יש בכל מהלך צריך לבחון אותו, אני לא בא ללכת בשום מקרה בעיניים עצומות. אני חושב אבל ההבדל הגדול בין מה שקורה עכשיו לבין מה שקרה בהתנתקות, בעקירה של גוש קטיף, שאני הייתי אז סטודנט צעיר וקמתי את התא הכתום בטכניון ונאבקנו קשות נגד התוכנית גם בליכוד, במשל המתפקדים ובכלל. התוכנית אז אמרה, אנחנו יוצאים עד קווי 67 ברצועת אז, עד קווי 67, עוקרים את אחרון היהודים מכל מקום, גם בגוש קטיף וגם מצפון הרצועה, מכל מקום, עד הסנטימטר האחרון, ומקווים שאולי זה יהפוך למשהו טוב יותר והעולם יהיה איתנו ולא יודע מה. מקווים. עושים צעד חד צדדי. הפעם מדברים פה על החלת ריבונות. החלת ריבונות של מדינת ישראל על כל ההתיישבות ביהודה ושומרון, על כל ההתיישבות. לא על כל ההתיישבות. על כל ההתיישבות, לפחות התוכנית שדיברו עליה עד עכשיו, מדובר על כל ההתיישבות, אבל מה שכן בטוח, מורידים את הנושא של קווי 67 מסדר היום. אין יותר קווי 67. אין אותו מדינה פלסטינית בקווי 67. אז אתה אומר, זה כבר צעד אחד שהוא שונה לחלוטין מכל השיח שהיה עד עכשיו על הפתרון המיוחד. בוודאי. כבר הורידו מהשולחן, אבל... גם בהסכמים שעשה, בהסכמי קמפ דייוויד, וגם בכלל, כל הזמן דיברו עד קווי 67. זה היה... נכון, זה שינוי פרדיגמה. שינוי פרדיגמה מוחלט. היפוך המגמה. השאלה היא, איך אתה מרגיש עם זה שבסופו של דבר, מאוד יכול להיות שיחד עם החלת ריבונות, או שקוראים לזה בשמאל סיפוח, מאוד יכול להיות שאנחנו נמצא את עצמנו בפני פלסטינים שלא, שכן מחמיצים את ההזדמנות להחמיץ הזדמנות, ואומרים, כן, אנחנו עכשיו נלך לתהליך שלום, רוצים את מה שאתם נותנים לנו, רוצים את השטחי הענק בנגב שאתם מתכננים לתת לנו. איך אתה מרגיש עם זה? קודם כל, אני מתנגד למדינה פלסטינית. מתנגד באופן עקרוני. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל. נקודה. מכאן אני מתחיל לבחון איך אני מתקדם להגשים את היעד הזה של ארץ ישראל לעם ישראל. עכשיו, אני חושב שהתקדמות בכיוון של קודם כל אני מכיל את הריבונות על השטח. בזמן שכל השטח שמחוץ, זה לא שמחר קמה מדינה פלסטינית. מחר השטח שאחרי החלת הריבונות, שמחוץ לריבונות, שעליו לא מוכל את הריבונות, נשאר באותו סטטוס בדיוק כמו שהוא עכשיו. בדיוק, ללא שום שינוי.
ואם השכנים שלנו יתנהגו כמו נורווגים, כמו שוודים, ויקיימו כמה וכמה תנאים שהם לא... הנורווגים והשוודים לא... כל כך מוחמאים לאחרונה, כולם מחכים שלנו. מדינה מערב אירופית, שוויצריה כזאת, אם הם באמת יתנהגו בצורה הזאת, את רוצה צפון אמריקה, קנדים כאלה, אם הם יתנהגו ככה, בצורה הזאת, אז הם יקבלו מדינה בתנאים כאלה ואחרים. עכשיו, אנחנו מדברים פה על תנאים ש... אני לא רואה אותם כל כך מהר מקיימים אותם, וזה יהיה משהו סוג של גר זאב עם כבש, אם הם יקיימו אותם. אתה אומר בשיטת הסלאמי, אנחנו עכשיו נחיל ריבונות מה שאנחנו יכולים, אחר כך נראה. אני רוצה אבל התחייבות ממך, שאם הדבר תלוי באצבע שלך, אתה מבחינתך שמת מפתחות ואומר לא מצביע בעד מדינה פלסטינית. מדינה פלסטינית, אני אעשה כל מה שאני יכול בכל מקום שבו אני אהיה, בכנסת או בכל מקום אחר, שלא תקום מדינה פלסטינית. אתה תצביע כנגד ראש המפלגה שלך בהקשר כזה? אני לא אתן ידי לקמת מדינה פלסטינית, ואני סמוך ובטוח, אני מאמין בראש הממשלה, ביכולותיו הבינלאומיות, אני מאמין ביכולותיו שהוא הוכיח אותם, מול נשיאים קשים מאוד, בתקופות קשות מאוד, קלינטון ואובמה, ואנחנו ממסמסים קודם כל את הנושא של קווי 67, ואני לא חושב שנתניהו רוצה שהמורשת שלו תהיה מדינה פלסטינית. בדיוק ההפך, הוא רוצה שהמורשת שלו תהיה ריבונות, ואנחנו איתו ונתמוך בו. אגב, יש לי חשד קטן. כן. לא קטן, האמת, אפילו יותר מזה. כן. שאם נתניהו היה פונה לכיוון של מדינה פלסטינית, אבל באמת הולך לכיוון הזה, הרבה מאוד מהחקירות והתסבוכת המשפטית שבה הוא נמצא, כבר לא הייתה קיימת מסביב. אולי במילה לאנשי האיחוד הלאומי והימין החדש שנמצאים באופוזיציה, אתה חושב שהם באים בתום לב עם הקמפיין הזה? באמת מודאגים או שיש פה משהו פוליטי? אני לא נכנס, לא בוחן כלל ולב, אני חושב שהם טועים. אני חושב שאם צריך לבחון כל דבר, לא צריך להיות זהירים וצריך לעקוב, וביחד צריך למנוע מדינה פלסטינית ולהמשיך לקדם את ההתיישבות בארץ ישראל ואת הריבונות בה. אריאל קלנר, תודה לך. תודה רבה גם לך, אורי בורובסקי. אני כבר מזמינה עוד שיחה איתך בעניין ערבי ארץ ישראל. תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, מיד חוזרים. מעל 500 חולים שהובחנו בקורונה ב-24 שעות האחרונות. הקורונה לגמרי חזרה לצערנו, ואיתנו פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה עין כרם. שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו דיברנו לפני, אני חושבת, בסך הכל שבוע, ואמרת לי, זה עוד לא ממש כאן. אני מבינה שהתמונה השתנתה. התמונה השתנתה בעצם בין לילה. הייתה התפרצות בבית האבות, בקטמון, ובאותו לילה נפתחה המחלקה, ואם דיברנו אז על בערך 3-5 חולים, כרגע אנחנו סדר גודל של 20 מאושפזים, ועוד היד נטויה. טוב, בואו נקווה שזה לא קשור לתוכנית. מפה זהו, זה רק ירד. עד כמה זה דומה לגל הראשון? זה דומה במובן מסוים שבאמת קשה לצפות מיום ליום, זה... בכל זאת, זאת מגפה שאנחנו לא הכרנו בעבר, וזה שונה בזה שמכיוון שהחולים הקלים יותר כבר לא מתאשפזים, בעבר הרי כל מי שהיה לו קורונה התאשפז, עכשיו החולים היותר קשים מתאשפזים, חולים מורכבים, מי שמגיע יש לו לא רק קורונה, יש גם התקפי לב, יש לחץ דם, סוכרת וכל הדברים האלה. ולכן המחלקות הפנימיות עכשיו נכנסות להילוך גבוה. לתפוקה גבוהה, כן. ואתה רואה באמת שוב שהקורונה תופסת חזק יותר מי שיש לו מחלות רקע. כן, כמובן. זה אנחנו למדנו עוד ממה שנקרא במרכאות הגל הראשון, אנשים המבוגרים, אנשים עם לחץ דם ועם מחלות רקע, מה שנקרא. למדתם מבחינת הטיפול מה גורם לתופעות לוואי כאלה ש... אפילו מסוכנות יותר מהקורונה, כי אני זוכרת שאז דיברו כן. על כל מיני תרופות שעלולות להיות מסוכנות. כן, אז בעצם היום אנחנו צריכים להיות יותר צנועים ולהגיד שאין לנו טיפול תרופתי טוב לקורונה. והמסקנה מזה שהרפואה הכי טובה היא הרפואה המונעת. וזאת הדאגה שלנו. הרי בעצם במחלה הזאת יש שני קווי הגנה לנו. קו הגנה הראשון שהוא הטוב ביותר זה הרפואה המונעת. כלומר? המסכות, הריחוק החברתי, ההיגיינה,
שזה לצערי כבר לא כל כך נשמע. זה להימנע, זה אפילו לא רפואה מונעת, זה להימנע מהדבקה. אולי כשדיברת על רפואה מונעת, אני חשבתי למשל על ויטמין C, שאומרים שזה מאוד מסייע לחיסון של הגוף, ויטמינים אחרים. כשאני אומר רפואה מונעת, זה כל אמצעי שגורם למניעת המחלה. כשזה כושל, מגיעים לבית החולים. וכאן אנחנו בבעיה. משום שאני פה גם מייצג את המחלקות הפנימיות. אנחנו כמחלקות פנימיות, יש לנו צוותים שהם מאוד איכותיים, מאוד מסורים, ועובדים במערכת שהיא מורעבת כבר הרבה שנים. כן. תת תקינה, תת משאבים, חולים במסדרון, זאת השגרה, עוד לפני שנכנסנו לגל של קורונה. וזה כותרות. בוא תסביר לי מה זה אומר ביומיום תת תקינה. זה אומר שמה שרופא מתמחה, כמה שעות הוא צריך לתפקד, ואגב, גם להיות בפוקוס ולדעת מה הוא עושה? תראה, המתמחים שלנו, זה באמת בלי שום קלישאה, זה מיטב הנוער. אנשים נבונים, ערכיים, מסורים, והם נשחקים. הם נשחקים תחת העומס. זה אומר שהם מגיעים בשמונה בבוקר לעבודה? מתי הם חוזרים הביתה? אם זה יום של תורנות, אז למחרת, סביב שעות הבוקר המאוחרות, משהו כזה. כלומר, 24 שעות, תחשבו אתם צופים יקרים, שאתם צריכים במשך 24 שעות לעשות עבודה כלשהי. אפילו להיות קופאים בסופר, כמה ריכוז אתם יכולים להיות, ותחשבו שאותם אנשים שעובדים 24 שעות ברציפות, אמורים לטפל בחולים, זה דבר בלתי מתקבל על הדעת. נכון. ואנחנו עובדים בעומסים בלתי רגילים, אולי קצת הזרקורים מופנים אלינו בזמן הקורונה, אבל אנחנו שנים כבר עובדים ככה, הקורונה מעצימה את זה. בחורף האחרון אנשים אולי שוכחים, אבל הייתה מגפת שפעת, שהיא הייתה פי ארבעה יותר קשה משנה קודמת. כשזה נגמר הגיעה קורונה. לחורף הבא אנחנו ניכנס קרוב לוודאי עם שפעת ועם קורונה ועם תתקינה ועם אנשים שכבר עובדים מעל ומעבר. מה צריך לעשות? אנחנו עכשיו מעל כל במה, אנחנו מזהירים מפני ממש קטסטרופה לאומית שמתקרבת. אנחנו צריכים עוד מיטות, עוד תקינה, כוח אדם, משאבים שמוקצים למחלקות הפנימיות, והדברים האלה אנחנו כבר המון זמן מדברים עליהם, עכשיו ביתר סעט, כי המציאות היא כופה עלינו עכשיו עבודה שאפילו מעל ומעבר לרגיל. מנכ״ל משרד הבריאות הנכנס, פרופסור לוי, אני מניחה מכירה מקרוב, הוא פנימאי בעצמו? אם אני זוכר, חירוג. אני לא זוכר. חזי לוי. לא, חזי לוי הוא חירוג ככל שאני זוכר. הוא חירוג, אוקיי. אבל בכל מקרה הוא גם ניהל בבית חולים באשקלון. הוא מכיר את זה, יש שם אוזן קשבת או שהוא שינה את הפוזיציה? תראי, אנחנו, היה לנו דיון בוועדה לביקורת המדינה, ואנחנו מאוד מאוד התאכזבנו מהעמדה של מנהל הרפואה. מדברים איתנו על 96% של תפוסה, שזה דבר מקובל. אגב, הערכה של אחוזי תפוסה זה איזשהו בלוף. בודקים את זה ב-12 בלילה, שהחולים של אתמול שוחררו והחולים של מחר עוד לא הגיעו. כשמדברים איתנו על 100% תפוסה, צריך לזכור, מדברים על תפוסה ב-12 בלילה. ומתי השעות העמוסות ביותר? השעות העמוסות, אנחנו מגיעים בבוקר, אנחנו לפעמים מקבלים מחלקה שהיא 120, 140, 150 אחוז תפוסה. ואני מדבר איתך על החולים המורכבים ביותר, הם מבוגרים, יש להם שלל של מחלות, יש להם בעיות סוציאליות. וזה העומס הרגיל עוד לפני שנכנסנו לקורונה. אוקיי, אז נחזור לזה שבעצם אתם בקשר אל מול משרד הבריאות, מאוכזבים מהתגובות, אבל בכל זאת צריך לעשות משהו. כן. שביטה, מה על הפרק? אני מניחה שאתם חושבים על כל הכלים. תראי, אנחנו חושבים על כל הכלים, ואנחנו הולכים צעד צעד, וכשיגיעו הצעדים, אז הציבור יראה את זה. אבל עוד פעם, המלחמה שלנו היא בשביל הציבור. ואנחנו מרגישים מתוך אחריות לאומית, אנחנו רואים את האסון הולך ומתקרב ומטריעים מעל כל במה אפשרית. טוב, אני רוצה לחזור לענייני התפקוד של המשרד בענייני הקורונה עכשיו, אפרופו מה שלמדנו מהגל הקודם, או שזה אותו גל. כן. רופאי משפחה לא יודעים מה המצב בקהילה שלהם. הם לא יודעים מה פיזור הגילאים של ההדבקות, הם לא יודעים כמה נדבקו. אני מניחה שלרופאי משפחה מאוד מאוד חשוב לדעת, מה בעצם המצב בקהילה שלו? זה משנה גם את הטיפול שלו ואת ההוראות שלו למטופלים. מה אתה חושב על זה? למה גם הנתונים לא שקופים?
זה לא, לא אליי צריך להפנות את השאלה, אבל זה בהחלט עניין מאוד מאוד קריטי. אני חושב שהקהילה זה החזית הראשונה, זה החזית שצריכה לעמוד בפני ההתפשטות של הקורונה. כי מרגע שזה לא נעשה כמו שצריך, אז אנחנו עוד פעם מעמיסים על בתי החולים ועל המחלקות הפנימיות. אבל למה רופאי המשפחה לא מקבלים אינפורמציה בזמן אמת? זה צריך לשאול את מי ש... כן, אנחנו, אני שואלת כמה וכמה פעמים, וגם הבטיחו לנו במשרד הבריאות שזה כן יהיה שקוף, אבל אנחנו כאן כדי לעקוב. אז מילה אחרונה לצופים שלנו, שיש כאלה שאומרים, אנחנו לא יכולים לשמוע על הקורונה, אנחנו לא מאמינים באמת שזה פה, זה איזשהו בלוף, תשכנע את האנשים שזה באמת מסוכן. תראה, אני מגיע עכשיו מבית חולים הדסה, אני אומר מה שאני רואה בעיניים, זה מסוכן, ואם לצאת באיזושהי אמירה לציבור, תשמרו על עצמכם. שימו מסכות, תשמרו על ריחוק, על היגיינה. היום אנחנו יודעים דבר שלא ידענו לפני כמה חודשים, שהמסכה הזולה הפשוטה הזאת היא נהדרת, היא מגינה עלינו. פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה עין כרם, תודה רבה שהגעת. תודה רבה, תודה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד אחר כך קרוליין גליק תהיה כאן, כבר חוזרים. שבנו אליכם וקרוליין גליק נמצאת כאן, שלום. שלום, שלום, שרה. שמענו הבוקר שטראמפ מתכוון להצהיר הצהרה חשובה בעניין התוכנית המאה. אנחנו יודעים גם שדייוויד פרידמן, שגריר ארצות הברית בישראל, נסע לשם. מה בעצם את חושבת, לאן הכיוון של האמריקאים הולך? האמת היא שלא ברור, אנחנו לא יודעים. אני יודעת שיש חילוקי דעות בתוך הצוות של טראמפ לגבי הכדאיות של יישום מהלך הריבונות בשלב זה. כתוצאה מהמחלוקות בתוך הממשלה פה, וכתוצאה ממועד הבחירות שמה, שאולי לא כדאי להיכנס לתוך אופרה חדשה פה. Mm-hmm. אבל אני מבינה שיש גם אנשים שם שמבינים שכדאי מאוד לעשות את זה עכשיו, כי זה הזמן. כי אם לא עכשיו, ומתי כזה? בדיוק, כי אנחנו מחכים 53 שנים לעשות משהו, אז בוא נתחיל לגלגל את העניין. אני שמעתי אותך מבקרת אנשי ימין שמתנגדים להחלת הריבונות בקונסטלציה הנוכחית, כי את אומרת, אתם לא מבינים מה זה עושה לאמריקאים. מצד שני, כלומר, אתם מקררים אותם ואנחנו נפסיד את ההזדמנות. מצד שני, יכול להיות שהאמריקאים באמת לא ראו את התמונה המסוכנת עד הסוף, והנה פקחנו את עיניהם? לא, זה לא נכון. אני חושבת שבסך הכל אתם איזה, כדי... לא, אני, כן. לא, כדי להיחסן מפני איזושהי סכנה בעתיד, אז אתם מוכנים לוותר על החיים של ההווה. ואי אפשר לעשות את הדבר הזה, כי ברגע גם שאנחנו מתחילים את העגלה הזאת של ריבונות ישראל בתוך יהודה ושומרון, אז כל הזירה משתנית ומתארגנת מחדש סביב העניין הזה שישראל היא כבר ריבון. Mm-hmm. ואז באמת הרבה מהדברים שמעוררים היום חששות, הם לא יראו אותו דבר mm-hmm. בעתיד. אבל אני אומרת, יש לנו ציפור ביד, או שהייתה לנו עד שהכל התחיל להתנדנד לנו בוושינגטון, ועכשיו אנחנו צריכים להתפלל שאנחנו לא הפסדנו כבר את ההזדמנות הזאת, אז אנחנו צריכים לתפוס אותה בכל הכוח, ורק אחר כך לראות מה הולך להיות. אני חושבת שגם כן, מה שהם מפספסים זה שישראל קיבלה את העיקרון שמדינה פלסטינית מזמן, נתניהו בעצמו קיבל את זה ב-2009, על פי פלוס מינוס מתווה טראמפ. אז להגיד, אנחנו נקבל, אנחנו נאשר את הדבר הזה, אז כבר אישרנו. אז אבל השאלה באיזה תנאים. אז נתניהו דיבר בנאום בר אילן על מדינה פלסטינית. מפורזת. הוא חזר בה, הוא לא אמר, שנלחמת נגד הטרור וכל הדברים האלו. כל הדברים האלו מופיעים בתוכנית טראמפ. האם הפלסטינאים יעמדו בתנאים האלו? לא. האם אנחנו היינו יותר קרובים לסכנה הקיומית הזאת של מדינה פלסטינית לפני עידן טראמפ? הרבה יותר. ולא רק זה, המדינה הזאת הייתה מדינת טרור, ששולטת על כל יהודה ושומרון, חצי מירושלים,
וכמובן על רצועת עזה כמו היום, ואז אנחנו כבר היינו במצב אחר מבחינת היכולת שלנו להגן על עצמנו. מה את אומרת לי בעצם, שעכשיו אנחנו יכולים להמשיך לדבר על מדינה פלסטינית, אבל לא להתקרב למדינה פלסטינית? אנחנו אפילו יותר רחוקים. זה פשוט בעצם משחק במילים? כן, אנחנו, זה, תראי, הרבה מהדברים הזה, זה עניין של ללמוד מהניסיון של העבר, ומה שאני רואה בצעקה של מועצת ישע ואנשי מין אחרים, שהם מסרבים ללמוד מהעבר. כי מעבר אנחנו למדנו שהפלסטינאים אמרו לא לכל תוכנית. גם תוכנית החלוקה, גם תוכנית פיל. זאת אומרת, הם סירבו לכל תוכנית. כן, אבל הסכמי אוסלו הם היו שותפים. כן, אבל הם לא היו צריכים לוותר על כלום. הם לא היו צריכים לתת לנו שלום תמורת A ו-B, ובתמורה לשטחי A ו-B ביהודה ושומרון, ובתמורה למרבית רצועת עזה שמסרנו להם ב-94. אז הם היו מוכנים לחיות במצב הזה, הביניים שמתקיימים, מקימים כאן מדינת טרור, כפי שאנחנו חווינו על בשרנו גם ב-96, ואחר כך מ-2000 עד 2005 פלוס מינוס, ולא לקבל שלום מאיתנו. אנחנו פירקנו להם את מפעל הטרור בחומת מגן ולאחר מכן, ואין להם כרגע את היכולת לעשות את הדברים שהם יכלו לעשות מ-96 עד 2002. בוא נראה את מה שאומר היום מזכ"ל האום בעניין התוכנית הזאת. החבר הטוב שלנו, כן. Our best friend. ממש, אני מקווה שלא. We are at a watershed moment. Israel's threat to annex parts of the occupied West Bank has alarmed Palestinians, many Israelis, and the broader international community. If implemented, annexation would constitute the most serious violation of international law, grievously harm the prospect of a two-state solution, and undercut the possibilities of a renewal of negotiations. I call on the Israeli government to abandon its annexation plans. אוקיי, עכשיו השאלה, כמו שאנחנו רואים משמאל, מה שנקרא, יש גם התנגדות להחלת הריבונות. האם את חושבת שאפשר להגיע לאיזושהי הסכמה בימין? האם יש שיח, למשל, בינך לבין אנשי מועצת ישע? האם יש שיח בין אנשי ראש הממשלה לאנשי מועצת ישע? אפשר להגיע להסכמה? תראי, בוא נאמר, קודם כל, לגבי מזכ"ל האום, אז מה בן גוריון אמר? אום שמום, כן? אנחנו יודעים, הפשע הבינלאומי, אז שלך לספר את הסיפורים שלך לסבתא שלך, זה לא נכון. וחוץ מזה, בגלל זה כל כך חשוב לתפוס את הרגע הזה, משום ש... בדיוק, כשאני רואה כאלה טקסטים, כן. זה נורא משכנע אותי פתאום שכן כדאי, כלומר. שזה נורא חשוב, משום ש... אי אפשר באמת לעשות את הדבר הזה ישראל מבלי לשלם מחיר באירופה, בזירה בינלאומית בכלל, ללא תמיכה אמריקנית. אז בגלל זה התמיכה האמריקנית בדבר הזה כל כך קריטית, כי אנחנו באמת לא יודעים מה הולך להיות בנובמבר. אבל גם העמדה הישראלית היא קריטית פה, כיוון שאם אנחנו בתוכנו, פתאום זה רק איזה שיגעון של בן אדם אחד וכמה אנשים, וגם מימין וגם משמאל מתנגדים לזה, אז אחר כך אי אפשר לבוא להחליט. נכון, אבל אני לא חושבת שזה תוכנית של בן אדם אחד. אני חושבת שלפי סקרי דעת קהל בישראל, יש רוב של, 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 של הציבור שבעד התוכנית הזאת. יש גם רוב בכנסת, יש גם רוב בממשלה. זה שיש לנו בעיה עכשיו, שיש לנו את גבי אשכנזי שחותר נגד הדבר הזה, ובני גנץ שמתנדנד פה נדנדה לגבי העמדה שלו. באיזה אופן הוא חותר אשכנזי? הוא הולך ומתדרך גורמים בינלאומיים לפי המדווח, ומספר להם שהוא מתנגד. אז זה משמעותי מאוד, וזה גם מעיד על כך שכנראה הייתה טעות להרכיב את הממשלה הזאת. יחד עם זאת, אני מבינה את הרציונל, משום שהשעון דופק גם מבחינת השעון האלקטורלי האמריקני. אנחנו חייבים את התמיכה של ממשל טראמפ בדיוק בגלל אמירות, כמו שאנחנו שמענו עכשיו ממזכ"ל האום. וכשיש לך ממשל אמריקני שמוכן להכיר בזכויות הריבוניות של מדינת ישראל ביהודה ושומרון, וגם לגבות מהלך של החלת הריבונות הישראלית, גם על הגבול המזרחי שלנו, בקעת הירדן, וגם על כל ההתיישבות הישראלית, אנחנו חייבים לתפוס את ההזדמנות הזאת בכל הכוח, כי לך תדע מה ילד יום. ב-1920,
וב-1922 כל אומות העולם הגיעו, התכנסו יחד והכירו בזכויות הריבוניות הלאומיות של עם ישראל בארץ ישראל, גם עבר הירדן. כן. זה לקח עד עכשיו שיהיה אפילו גורם בינלאומי אחד בעל משמעות, שאומר, כן, אנחנו רוצים לחזור להכרה הזאת. להכרה הזאת. מאז הקהילה הבינלאומית רק ניסתה להתנער ממנה. נכון. קרוליין גליק, אני מאוד מודה לך. תודה לך. הזאת. תודה. תודה לך. ועכשיו אנחנו עוברים לכפר חבד, שם יש התוועדויות במשך כל היום הזה. ג' בתמוז, 26 שנים לפטירתו של הרבי מלובביץ', איתנו מנחם ברוד, דובר תנועת חבד, שלום. שלום וברכה. בוא תספר מה יש עכשיו. כן, אני איתכם. מה קורה עכשיו? אנחנו נמצאים כאן בפתח בניין שהכינוי שלו הוא 770, על שם מספר הבית של בית המדרש המרכזי של הרבי בניו יורק. זה בית שהוא נבנה כאן בכפר חבד כהעתק מושלם לבית מדרשו של הרבי. והבית הזה משמש כאן בארץ מרכז שאליו באים במיוחד ביום הזה המוני חסידים, וגם לא רק חסידים, באים להתחבר, לכתוב את הבקשות האישיות. כאן יש מערכת שמאפשרת לשלוח את זה ישר לציון של הרבי, ושם כל הפתקים האלה מונחים. איך זה עובד? אנשים נכנסים פה... זה וירטואלי או שממש פתק? לא, ממש פתק. פתק ממש, אנשים כותבים, כל אחד אפשר לראות את הרצינות, את המחשבות, אנשים כותבים, והפתקים האלה לאחר מכן נסרקים ונשלחים לשם, שם הם מודפסים ומונחים פיזית בציונו של הרבי. יש כאן את העתק של שחזור כזה, של חדרו של הרבי, שכל מי שנכנס לשם מרגיש את הרגשות שהוא... במיוחד מי שזכה להיכנס לפגישה אישית בחדרו של הרבי. אנשים יכולים להיכנס, לומר פרקי תהילים, להתפלל, ואפשר באמת לראות את התנועה במשך כל היום, מהבוקר ועד עכשיו, אנשים באים, אנשים מתפללים, וחוץ מזה יש כמובן הרבה מאוד אירועים, התוועדויות. זה יום שבעצם אנחנו מתחברים בו לדמותו של הרבי, לפועלו, למורשת שלו, ולעובדה שבעינינו הוא לא רק משהו ששייך לעבר, אלא הוא נוכח בתוך החיים שלנו. הרבי, אני רוצה לשאול אותך באופן אישי. אתה אומר הוא נוכח בתוך החיים שלנו, תכף אם יהיה לנו זמן נדבר על התנועה כולה שנוכחת, אבל לך, מנחם ברוד, מה המשמעות של הרבי בחיים שלך ביום-יום? קודם כל, הוא מורה דרכי. כל תפיסת עולמי. והצורה שאני מסתכל על העולם, על החיים, על יהודי שני, על בן אדם, על כל דבר בעולם, נובע מהראייה המאוד מיוחדת שהרבי התמיע בי, כמו שהוא התמיע במאות אלפי יהודים אחרים בעולם. דבר נוסף, הייתי אומר, הרבי הוא מעין המצפן שלי. אם אני רוצה לדעת האם דבר מסוים הוא נכון, לא נכון, אני מנסה לחשוב מה הרבי היה אומר על כך, או נאמר את זה בצורה קצת יותר מעודנת. לפעמים כשיש התלבטות, אתה אומר לעצמך, רגע, אם אני עכשיו הייתי עומד מול עיניו של הרבי והייתי מעלה את הדברים, פתאום הדברים נראים אחרת. כל ההונאה העצמית שאנחנו כל הזמן מרמים את עצמנו, הכל נופל, כי מול העיניים של הרבי שמסמל את האמת, את ההתייצבות הטהורה מול התורה, מול הקדוש ברוך הוא, פתאום אתה רואה את הדברים אחרת. והדמות הזאת של הרבי היא מאוד, מאוד דומיננטית בחיי, כמובן, וגם בחייהם של מאות אלפי חסידי חב"ד ומקורבי חב"ד, וכל אלה שהרבי נגע בהם והשפיע על חייהם. ואם אני אשאל אותך ככה, אם אתה צריך לתת כותרת, כי אתה גם עוסק באלון, איך זה נקרא? אלון השבת? שיחת השבוע. שיחת השבוע, כבר הרבה מאוד שנים. לתת כותרת, מה סוד הקסם של הרבי? איך הוא הצליח למשוך אחריו כל כך הרבה אנשים בחייו וגם במותו? אני חושב שהמילה הממצה ביותר זה מנהיג. אנחנו חיים היום בתקופה שאנשים שמכונים מנהיגים הם קוראי סקרים. מנהיג זה אדם שיש לו חזון,
הוא מציב לעצמו את היעד, והוא מצליח להוליך אחריו המוני אנשים בדברים שנראים לא ריאליים, לא מציאותיים. כשהרבי התחיל לשלוח שליחים לקצות עולם, אמרו, איך זה יכול להיות? אנשים יהודים מראי שמיים יגורו במקום שאין בו כשרות, אין בו חינוך, אין בו כלום. מה יהיה איתם? מה יהיה עם הילדים שלהם? והרבי אמר, אנחנו לא נברח מהעולם, אנחנו נשנה את העולם. היה פעם איזשהו ערב בקונגרס האמריקאי, ומישהו אמר, מי זה הרבי מלובביץ', שאם אנשי המדע יבואו ויכריזו שבעוד שבועיים כדור הארץ יוצף במים, אז יהיו כאלה שיתחילו לדבר על סוף העולם. כן. והרבי מלובביץ' יאמר, אנחנו צריכים ללמוד, יש לנו שבועיים ללמוד איך חיים מתחת למים. זו הדרך שהוא נתן לנו, היכולת להתמודד עם מציאות, לא להיבהל ממנה, ולהמשיך לצעוד אל היעד. מנחם ברוד, דובר תנועת חב"ד, תודה רבה שהיית איתנו. כל טוב ושלום. ושלום ליחיאל הררי. שלום שרה, מה שלומכם? בסדר גמור, מחבר הספר סודו של הרבי, שאלתי את מנחם על הסוד שהוא חושב שזה בעצם המנהיגות. מה אתה חושב בכותרת הסוד של הרבי? את יודעת, אני חושב, אם אני יכול להתייחס גם לדברים של הרב ברוד, דווקא נכון, הוא רב, הרבי... זהו, אני תוך כדי שאמרתי רק מנחם, פתאום אמרתי אולי הוא רב, אז הרב לא, זה בסדר ברוד. גמור, הוא הסתדר עם מנחם. אני לא מדבר, לא לוקח לו את הקרדיט, אבל... לא, תודה על התיקון, כן. הוא סרטט שהרבי בעצם לימד אותו את כל, הרכיב לו את המשקפיים ולימד אותו איך לחיות. ואני חושב שאני חווה חוויה קצת אחרת, כבעל תשובה בגיל מבוגר, אני חווה חוויה דווקא של מאבק קצת עם תורת הרבי ועם הדמות שלו. אני אנסה להסביר מה זה. כל פעם שבא לי להיות קצת מיואש מהעולם, מהסביבה, אז פתאום הוא אומר לי, תשמע חביבי, בכתבים, בשיחות, במאמרים, אתה לא יכול להיות מיואש. בא לי להיות קצת עצוב, הוא אומר לי, אתה לא יכול להיות עצוב, זה לא שייך למבנה העולם, לתפקיד שלך בתוכו, לשליחות שלך. אבל אלה דברים שהם מאוד מאפיינים את החסידות באופן כללי. זה החסידות שהביאה בעל שם טוב, ושבעצם הרבי הוא עוד זרם, או עוד ענף שיצא מהבעל שם טוב. זה העניין של לא להתייאש, ובאמת להמשיך ולהילחם, אבל משהו ברבי מלובביץ' תפס, ותסתכל מה זה, התנועה הזאת הולכת וגדלה גם אחרי מותו, כשאין לה בעצם מנהיג חי. אני חושב שאם תלכי רגע, מה הרבי בעצם תרם לחסידות, בפרספקטיבה רחבה, אם תלכי לחסידויות פולין למשל, פולישרס, את תראי שהצדיק הוא הכל, וכאן זה קצת הפוך, כי אני חושב שלא המנהיגות של הרבי העיקר, אלא זה שהוא הופך אותך למנהיג, זה שהוא גורם לך להיות בעצמך מנהיג, ואז מה הוא אומר? אני חושבת שזה דיוק נהדר. הוא אמר את זה כבר בקבלת הנשיאות שלו, הוא אמר, אני לא מחליף את העבודה שלכם, אני יכול לעזור לך, להכווין אותך, להעמיק איתך, להושיט לך יד, לפעמים לדחוף, אתה לא יכול להחליף את העבודה שלך, רק אתה יכול לעשות את העבודה שלך, את, כל אחד במקום שלו. זאת אומרת, כל אחד, הוא הופך אותו למנהיג, וזה בעצם נייר הלקמוס, שמסרטט את ההבדל בין אדם שמנסה לרכב עליך ולהפוך אותך לחסיד שלו, ומישהו שרוצה להפוך אותך לאדם שעומד בכוחות עצמך, שפורץ גבול, וזה הסוד, כי את יודעת מה, אולי חסידים רואים ברבי כמנהיג, אבל תסתובבי קצת בעולם, ברחוק, במרחק קצת ממקורות חסידיים, מקבוצות, מקהילות, וכל מי שנתקל בתורת הרבי, מה הוא הפיק שם? הוא לא חיפש מנהיג, הוא חיפש מישהו שיעזור לו ללמוד איך הוא מתמודד בחיי היום. איך הוא מחזק את עצמו. איך הוא מחזק את עצמו, וזה מה שהרבי עשה לו. זאת ועוד גם בספר סודו של הרבי. תודה רבה לך, דוקטור יחיאל הררי. תודה על האירוח. אנחנו להפסקה קצרה מיד על מוסדות התרבות שקורסים אחרי הקורונה, כבר חוזרים. תקופת הקורונה הביאה איתה הרבה מאוד קשיים כלכליים, בעיקר לעולם התיירות והתרבות. ראינו את מחאת האומנים, ועכשיו אנחנו עצובים מאוד לשמוע שתיאטרון אספקלריה, בין השאר, עומד בפני סגירה, ואיתנו מנכ"ל התיאטרון חגי לובר, שלום. שלום לך, שרה. הקמתם בית לתרבות יהודית, תיאטרון, בית ספר, באמת מפעל ענק של תיאטרון ותרבות יהודית באופן כללי. תספר לי קודם כל מה המצב עכשיו שלכם. המצב כרגע הוא אפס פעילות. אפס פעילות זה אומר אפס הכנסות, זה אומר שכולנו בבית, גם אני נמצא בחל"ת,
כל העובדים שלי בחל"ת, שחקנים שלי יושבים בבית, לא עובדים, מתחילים לחפש עבודות אחרות. יש לי שחקן שנהיה מנעולן, יש לי בימאי בן 65, הוא עוסק בשליחויות, הוא פשוט לוקח חבילה מדלת לדלת. המצב לא היה דבר כזה. Mm-hmm. וגם פרויקטים שהתחלנו והתחייבנו אליהם, כמו בית הרופא בירושלים, שזה היה אמור להיות המרכז לתרבות יהודית בירושלים, עם כל המשמעות של זה, ההתחייבויות שלנו מפילות אותנו עוד יותר. עכשיו, אנחנו מדברים על נפילה דווקא, כאילו זה מגיע ראשון, דווקא לתרבות היהודית, כשגם ככה אתם נלחמים על כל שקל ושקל, ואין לכם את הפריבילגיה לא של הקאמרי, ולא של החאן, ולא של בית לסין, של הקצאות שכאילו רשומות בטאבו לתיאטראות האלה, לא משנה מה. תראי, יש, זה פער אדיר ולא נתפס בין כמות של אנשים שיוזמים ועושים, ועושים מצגות, ועושים מופעים, לבין התמיכה הממשלתית. זה מתחיל בזה שבתור אנשים דתיים מרגישים שתרבות, אנחנו עורכים שם. ואם אנחנו עורכים בתרבות, אז אנחנו גם לא מבקשים, אנחנו גם לא נתמכים. לקח לי 4 שנים עד שהבנתי שיש דבר כזה שמדינה תומכת בתרבות. ולכן, כיוון שאנחנו מעין, בתחושה לפחות, מעין עורכים, אז אנחנו לא מספיק מבקשים, לא מספיק מקבלים. תיאטרון אספקלריה הוא תיאטרון רפרטוארי, שזה, הייתי אומר, קיבלתם בעצם כבר את ההכרה כתיאטרון רפרטוארי, ועדיין לא הקצאות, לא תקציבים. לא הקצאות, לא, תקציבים יש, אבל אין הקצאה של מבנה, וברגע כן. שאין הקצאה של מבנה, אין בית. אין בית ליצירה יהודית. את רוצה ללכת עם בן הזוג שלך, את לא יודעת איפה אנחנו נמצאים בכלל. כן. חגי, לצערי, יש לנו הרבה פחות זמן ממה שהייתי רוצה, וכמה שזה חשוב לדבר על זה. לא הוקצה לנו זמן מספיק. לא הוקצה לנו זמן, אבל אני א' אומרת, אנחנו נמשיך ונעקוב. אני חושבת שהדבר הזה חשוב מאוד, לא רק לפרנסה שלכם, אלא לעם שרוצה שיהיה לו תרבות ועוד יותר תרבות יהודית. אז אני פה מתחייבת להמשיך ולעקוב. תודה רבה. תודה רבה לך. ותודה לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם סוף שבוע מצוין. נשוב וניפגש בשבוע הבא. להתראות.